בבקשה, פה בחוץ בבית הזה, שאתה נציג של ש"ס, אני מבקשת, לפני שאתה ממשיך, תגיד של מי אתה נציג. לא גדולה, אני יודעת מה הבעיה, אני באה בכל המקומות, אני שמי עליזה, ואני רוצה שאתה תציג את עצמך. גדעון, בבקשה. תאמיני לי, הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא עוד יותר חשוב, אבל לשאלתך, אני הייתי חבר כנסת מטעם ש"ס עד שנת 2003, בשנת 2003 עזבתי את התנועה ופרשתי מן הכנסת, ומאז אני עצמאי לנפשי. בשנת 2003 רצתי למועצת העיר ברשימה עצמאית שנקראה בזמנו עוצמה. בשנת 2008 סיעת עוצמה הצטרפה לליכוד ורצנו ביחד למועצת העיר. רצנו יחד למועצת העיר וקיבלנו 4 מנדטים, הסיעה הכי גדולה במועצת העיר. לראשות העיר תמכנו אומנם בשוקי פורר, והנה התגלגלתי לידי כך שאני ממלא את מקומו, ובשבוע הבא נוריד את התואר מ"מ לפני ראש העיר, ואני אהיה ראש העיר. אבל עכשיו בהמשך לדבריו של יובל ולשאלתה של הגברת. באמת, אדוני השר, קודם כל אני רוצה לשבח אותך ואת ראש הממשלה על התוכניות הכלכליות שלכם, שבאמת ייצבו את מדינת ישראל בקהילייה העולמית כמדינה שנחלצה מהר מאוד מהמשבר שצפוי היה שיתפתח לממדים הרי גורל בשנה הבאה, וכל הכבוד לכם על העבודה שעשיתם. למרות שקיצצתם פה ושם בתקציבים, אבל זה היה הכרח בל יגונה. אותו דבר באמת עשינו בחודשים האחרונים. אני התחלתי את הכהונה שלי ב1 לאפריל, לא ב0 שקלים, אלא במינוס של 50 מיליון שקלים, גירעון שוטף לשנת 2008, זה בנוסף ל100 מיליון שקלים גירעון מצטבר, ולא לדבר על המלוות שעיריית רחובות נושאת על כתפיה, אמנם היא עומדת בתשלומים, אבל זה עומס מלוות בלתי רגיל. ואני רוצה להסביר לכבוד השר, רחובות היא לא כמו חולון באשדוד, היא עיר ותיקה בת 120 שנה. כשאתה פותח פה כביש, רוצה לרבד אותו, לסלול אותו, אתה מגלה תשתיות בנות 100, בנות 90, בנות 80. אם הערכת זה יעלה לך מיליון שקל, זה עולה לך בסופו של דבר 4 מיליון שקלים, כי אתה צריך להחליף גם את הביוב, גם לצנר את המים וכו' וכו'. נוסף לזאת, רחובות לא תוכננה כמו אשדוד או חולון, שהרשויות שם, ראשי הרשויות שומעים כספים בפק"ם, זה אני יודע מקרוב, שומעים כספים בפק"ם. אשדוד נבנתה כעיר חדשה, נבנתה כולה לגובה עם אזורי תעשייה ענקיים, שהכל מכניס אגרות, היטלים, מיסים, ארנונה וכו', ולכן העיר היא עשירה ומרשה לעצמה לעשות מה שהיא חפצה בו, לחלק אפילו מתנות לאזרחים וגם נשאר להם כסף בפק"ם. אותו דבר בחולון, אזורי תעשייה ענקיים. רחובות לא נבנתה כך, רחובות נבנתה כמושבה, וכך היא התפתחה במשך שנים. אבל אני רוצה לבשר לך שאומנם הפוטנציאל הזה הוא מתחיל להתממש. אני מחזיק תיק ההנדסה בעיריית רחובות כבר מספר שנים, וגם יושב ראש הוועדה על תכנון ובנייה. ויש לנו פרויקטים אדירים שאנחנו עומדים להתחיל בהם, למעשה הם כבר בעיצומם. כי רחובות בשנים האחרונות צמחה וגדלה ל120,000 תושב, לא כמו שמופיע בלמ"ס, 108,000. זה 120,000. אלפי זוגות צעירים נערו לעיר בשנתיים 3 האחרונות, והעובדה שהצטרכנו לבנות במחצית השנה האחרונה, למרות חוסר הכסף, לקחנו הלוואה של 12 מיליון שקל. אגב, עד שאישרו לי אותה באוצר, הוציאו לי את הנשמה. הוציאו לי את הנשמה. זה שתדע, אדוני השר. זה חזר מהפנים לאוצר, מהאוצר לפנים, והייתי צריך לפתוח שנת לימודים ב1 ספטמבר. ולא היה כסף. לקחנו הלוואה של 12 מיליון שקל עד שהמחוז אישר אותה. לצורך מה? לצורך אותם זוגות צעירים שהגיעו לעיר, והצטרכנו לבנות להם 17 גני ילדים חדשים, 3 בתי ספר חדשים, 2 מעונות יום, ותיכון רביעי שהתחלנו לבנות אותו בימים הללו. זה המצב. והפרמטר הטוב ביותר להפיכתה של עיר לעיר מבוקשת זה מחירי הדיור. זה הפרמטר שעל פי בודקים את זה. לא שהוא פרמטר משמח, כי גם לי שילדים צריכים לקנות דירות והם גרים בסחירות. אבל הפרמטר הזה הוא היום בשיאו. מחירי הדיור האמירו, אתם יודעים את זה, אני לא מגלה לכם סוד. ב-40-50% פה בשנים האחרונות. זה גם בזכות פיתוח שהקדמנו. הקדמנו פיתוח בשכונות נפלאות וחדשות, רחובות ההולנדית, רחובות החדשה, אחוזת הנשיא. אנחנו מתחילים לבנות כעת את שכונת רחובות המדע, או בשמה הקודם גן הפקן.
זאת שכונה שממותגת כשכונה מדעית, 2,500 יחידות דיור, הגדלנו שם שוק פיתוח, ולכן גרף ההכנסות וההוצאות היום עומד על מינוס הכנסות ויותר הוצאות, אבל הגרף הזה יגיע לאמצעיתו בשנת 2010, ואז תתחלנה ההכנסות לגדול לעומת ההוצאות. אזורי תעשייה, דיברת על פארק תמר, אחד המוצלחים והטובים ביותר בארץ. הוא מכיל כ-300,000 מטר מבונה, כמעט כולו מלא. עכשיו המחוזית אישרו לנו את פארק תמר ב', עוד פארק לתעשיות הייטק, גם 500-600 דונם. זה נמצא בשלב של התנגדויות, תיגמרנה ההתנגדויות, מיד התוכנית תקבל תוקף. זה גם אמור להצעיד את העיר קדימה, להביא עוד מפעלים חדשים ברמה הייטקית גבוהה, וכמובן זה יביא הכנסות לעיר. אזור התעשייה הורוביץ, 600 דונם של תעשייה, לא הייטק ולא לאוטק, משהו בינוני כזה, מינטק, יש לזה שם כבר, מידטק, זה האמצעי, נכון. זה 600 דונם, התחילו כבר מפעלים, גם שם קידמנו ב-20 מיליון שקל פיתוח של תשתיות וכו', סלילה וכו', ושם גם צפויות הכנסות מכובדות. הגברת שאלה קודם לגבי היכל התרבות, היכל התרבות היה אמור להיבנות בגן המייסדים, אבל במקום זה החלטנו להעתיק משם את היכל התרבות. הקמנו, שתלנו את גן המייסדים בעלות של 7 מיליון שקלים, לא היה לזה כיסוי, אני עד היום מחזיר את החובות הללו, אבל החלטנו להעביר את היכל התרבות, עוד מעט, את מבנה היכל התרבות לבית העם, הבניין הישן, ברחוב יעקב פינת מוהר ונחלה. זהו בניין עתיק שהוא צריך להיות משומר על פי ההחלטה גם של העירה וגם המועצה לשימור אתרים. ולקחנו את האדריכלית נירה רייכמן, אם אתם רואים במודעות של מועמד מסוים שהוא הולך להקים שם את היכל התרבות, אז כשהתחלנו להכין שם את התוכניות, אותו אדם שהיה באוסטרליה, זה דרך אגב, זה תוכניות שאנחנו עבדנו עליהן, נירה רייכמן יושבת על התוכניות הללו, סיימה אותם כבר מעל שנה וחצי, הציגה 2 מיליון שקלים, ובכן לעירייה בגן הפקן יש זכויות של 280 יחידות דיור. היום מחיר יחידת קרקע בגן הפקן מגיע ל-320,000 שקל. מחיר שווי יחידת קרקע. כי דירה שם נמכרת על ידי פלשקובסקי, דירת 4 חדרים, ב1,240,000 שקל, והדירות נחטפות עוד על הנייר. הוא בונה עכשיו 99 יחידות דיור, הוצאנו לו אישור כעת לעוד 87 יחידות דיור. בקיצור, לעירייה יש שם זכויות על 280 יחידות דיור. משרד הפנים דרש לבצע שומה מוסכמת, או שומה מכרעת יותר נכון, בחברת קלדש, החברה שרכשה את הזכויות מהעירייה. זאת על מנת שהמשרד יחתום על ההסכם. זה נמצא כעת בשלב של שמאות מכרעת. השווי של הזכויות הללו הוא כ-40-45 מיליון שקלים, והכסף הזה מיועד על פי התב"ע בתוכנית בניין העיר להקמת היכל תרבות. כך שכאשר תסתיים העסקה הזאת, יש כסף לבניית היכל התרבות והתוכניות כבר מוכנות.